לחבר שלנו היה רעיון, שהוא הציג את זה כבר לפני קרוב ל-15 שנה, והוא חזר על זה אגב אחרי שהוא פרש. החבר שלנו זה מני יצחקי. כן. הוא חזר על זה, הוא התראיין, הופיע בפומבי, בגלוי, באוניברסיטת חיפה ב-2019, והציג את המחשבה הזאת, והמחשבה הזאת היא בוטאה יותר מאוחר, או באמצע, על ידי המפכ"ל, ואני חייב לקרוא לך את הדבר הזה, אני אעשה קפיצה שנייה, ואני אגיע לזה, זה פשוט מדהים, ואני חייב לקרוא את המילים. המפכ"ל רב ניצב אלשיך הופיע בכנסת, בוועדת הפנים, והם ביקשו מוועדת הפנים לקבל שינוי בחוק דיני ראיות, והשינוי הוא כזה שכל מה שנעשה בתחום המודיעין לא יגיע לסנגורים. הכל. לא יגיע לידי הסנגורים. לפי החקיקה דהיום, הסנגורים אמורים, אחרי הגשת כתב אישום, לקבל את כל החומר החקירה, כולל חומר המודיעין. אם רוצים להסתיר משהו מחומר המודיעין, אז שמים על זה צו חיסיון. מה זה צו חיסיון או תעודת חיסיון? זה המונח החוקי. זה שהשר חותם על תעודה שהפרט הזה יכול לפגוע במקורות, יכול לסכן חיי אדם, יכול לחשוף שיטות מסווגות וכך הלאה. זה היה המצב החוקי עד לדיון הזה שהופיע בו אלשיך. ומה אמר אלשיך? ואני מקריא מילה ממילה. מפכ"ל המשטרה רב ניצב רוני אלשיך אמר, המשטרה צריכה לתת מרכז כובד למניעה. אם נעסוק רק באכיפה, לא נוכל להשפיע על הביטחון האישי ועל הביטחון ברשת. לדעתי, מרכיב המניעה צריך להיות 80%. מניעה קשורה בחומרי חקירה ובמודיעין. הפסיקה הרחיבה את הגדרת חומר החקירה, זה מנטרל את יכולת החקירה ואיסוף המודיעין שלנו. עכשיו, אם הבנת מה שהוא אמר, הוא רוצה שהמשטרה שלנו תהיה שב"כ. שב"כ, 80% מהעבודה שלו זה מניעה. למה? אתה צריך להבין, אם מסיתים באיזה מסגד בג'נין, ויש שם התארגנות של אתה צריך לתפוס אותם כבר בשלב שמדברים, נכון? כן. אז אם נכיל את זה עכשיו למגזר שלנו, אם יש ראש עיר, ויש לו חבר קבלן, אז אנחנו נדע מתי הוא יקבל שוחד, אם נקשיב לשיחות ביניהם ונראה איך הם מתכתבים, מתי הם הלכו למסיבה, וכך הלאה. שזה ממש, אבי, אני חייב, זה ממש הביטוי שתזיו פה מאוד מתאים, מפני שזה ממש איך שמתנהלות מדינות משטרה. המשטרה היא מעל החוק, היא חודרת לפרטיות שלך בלי צו, בלי סיבה, בלי שעשית עבירה, רק כדי שאנחנו, זה סין, אנחנו נאזין לכולם, ואם נתפוס אותך שאתה, יש לך מחשבות רעות, אנחנו נדע ליירט אותך קודם. אני חייב להוסיף לזה שבדברים של מני יצחק, ששמעתי בעקבותיך באוניברסיטת חיפה, הוא בעצם אמר בגלוי, אנחנו מאזינים לפני, ואם יש צורך לפתוח בחקירה, אז אנחנו פותחים בחקירה. אז הוא לא אמר מאזינים, אני לא מצטט אותו נכון. הוא אמר, אנחנו אוספים מודיעין, ואם יש צורך פותחים בחקירה, או משהו כזה. בכל אופן, סדר הדברים היה שאיסוף המודיעין קודם לחקירה. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, מה זאת אומרת, מה אתם אומרים? אתם אומרים שאתם בעצם מרגלים אחרי אזרחים באופן בלתי חוקי, בלא צו, בלא סיבה, בלא פשע, ובעצם מותר לכם להיכנס לכל אחד למעיים עם האמצעים החודרניים שלכם. נכון, והמפכ"ל אמר בגלוי, אנחנו רוצים 80% מניעה, זאת אומרת, הוא רוצה להפוך את המשטרה ש80% מהכוח שלה יהיה כוח מודיעין. מה זה מודיעין? אתה עושה מניעה, אתה לומד. למשל, אתה יודע שלמשל, נניח, לאבי וייס יש פילגש, נניח, ואז אם אבי וייס נופל לידיים שלי, אני משתמש בזה והופך אותו לעד מדינה. כן? מאוד פשוט.